עדי אגב תופיע לשער הקרוב של מגזין בלייזר, שמשיק בימים אלה קמפיין בהשתתפות כוכבות האינסטגרם המובילות בארץ. דניאלה אלתר פגשה אותה. האינסטגרם הוא כבר מזמן לא סתם אלבום תמונות שאפשר לשתף עם החברים והמשפחה, יש כאלו שמשתמשות בו כעסק לכל דבר. ולרובן מכנה משותף די ברור, תמונות עם לא מעט אור חשוף. אני לא חושבת שבמדינה כמו שלנו, שכולם הולכים פה לים ומעלים תמונות, זה משהו שהוא כזה חריג. אני לא המצאתי את הגלגל, אני לא עושה משהו חריג מאף אחת אחרת, אני פשוט הולכת לים ומצטלמת. מצד שני, לא לכולן זה מתאים. אני לא מאמינה בדרך להתפשט ולעלות תמונות. אולי יש בנות שכן זה מביא להם, אבל פשוט להיות משעת, ואם יעבו, יעבו. זה לא משהו שאת יכולה לעשות עם זה משהו. יש המון בנות שמצטלמות מבגדי ים ואין להם כמות ענקית של עוקבים, זאת אומרת שזה מעבר. ובכל זאת, מה מייחד אותך? מה שונה בך שחצי מיליון איש עוקבים אחרי מריה? כנראה שבגלל הגוף שלי. שמה? צרה יותר במקומות הנכונים, פחות צרה במקומות אחרים. לא משנה מה הסיבה, העובדה היא שהבנות האלו עושות את זה בגדול, וגם מצליחות להרוויח כסף. על כמה בדיוק כאן פחות מעוניינות לדבר. את מרוויחה כסף מהאינסטגרם? כן. כמה? לא מדברים על זה. בואי לא מדבר על זה. למה? נשמור את זה לעצמנו. תלוי בי ועד כמה אתה קמצן. סתם, אבל... לא רוצה להגיד, לא בא לי. מה שברור הוא שדוגמנית שרוצה להתפרנס מהמקצוע צריכה לצאת מהאינסטגרם אל העולם האמיתי. שכר בקמפיין של דוגמנות זה הרבה יותר מהרשת. כמה יותר? באלפים. באינסטגרם יש הרבה דברים מעניינים, השכר יותר נמוך, אבל זה אחרת. כמו שאפשר לצפות, הבנות מקבלות דרך האינסטגרם לא מעט חיזורים והצעות רומנטיות, אבל בינתיים לא נראה שמישהי מהן באמת זרמה איתם. אני חושבת שצריך פייס טו פייס, שנמצאת במקום, מי שרוצה להתחיל איתי, שיגש אליי. גברים, אתם צריכים הרבה יותר מעוף והרבה יותר רומץ. כדי לצאת עם בחורות כאלה, אני מצטערת. נכון, אבל חלק מהמחזרים האלו אולי דווקא עדיף להשאיר את המעוף והאומץ לעצמה. מישהו שלח לי, אם אני הייתי מעוניינת שהוא ישמש כלבלב שלי, והוא ינקה לי משהו, אני אנקה לך את הרגליים. ראיתי דבר כזה מהחיים, בחיים שלי, כאילו. עם העיתונה זה גם היה מטריד. אתה רואה את זה, ואתה שומע את זה, אל תעשה את זה יותר, זה לא טוב.